שלום שלום יקרות, אז קוראים לי גלית גלבוע, יש לי פינה קבועה, תוכנית בטלוויזיה, פעם בשבוע, כבר מעל שנה, וברגע שהבנתי שאני צריכה כל פעם להחליף בגדים ולשנות בגדים, הבנתי שאני חייבת מישהי שהיא מקצועית, שהיא מדהימה, שהיא מעולה בזה, ופשוט חסד שמיים שהפגיש אותי עם אביטל. למה אני עד כדי כך ממליצה עליה? היא אנושית, היא חמה, היא מקצועית, היא מיד קלטה את הראש שלי, היא יודעת בדיוק מה מחמיא למבנה גוף שלי, מה טוב לי, מה לא טוב לי. אנחנו מגיעות לחנות, לך, תוך שניות, היא מתאימה לי דברים, אין דברים כמוה. בזכותה אני פתאום יכולה גם יותר להתפרע ויותר להבין גם ביום יום, מבלי שהיא אומרת לי כבר מה מתאים למה, ממש בזכותה. וגם כל פעם שיצאנו לחנות ואנחנו ממשיכות להיפגש ולצאת לחנויות, היא לא רק אומרת לי זה עם זה, היא מסבירה לי את כל המאחורה, כדי שבאמת יהיה לי גם קל לדעת ולהבין, גם בזמנים שאנחנו לא ביחד, כדי שאני אוכל לקנות לעצמי ולדעת להתאים ממה שיש לי בבית. ממליצה בחום, נשיקות.